הייתי בכנס של ה-IEC בפלורידה. היה לנו כנס מדהים של מעל 4,000 איש, ומיכלי בעצם Head of Johnson & Johnson Innovation, East North America, ויש המון המון להגיד על האישה המופלאה הזאת. והיא תספר קצת על עצמה, יש הרבה הפתעות, הרבה דברים, אבל two things that sort of stood out, זה שלפני שמיכל הצטרפה לג'ונסון וג'ונסון, היא בעצם הייתה אקזקוטיב דירקטור ב-Harvard University's Office of Technology Development. She co-founded a biotechnology startup in Philadelphia. יש לה רקע מאוד עשיר בטק. ובעצם עכשיו, בתפקיד הנוכחי שלה, שהיא יושבת בעצם ב-Innovation Center של ג'ונסון וג'ונסון בבוסטון, and she leads the innovation center team to build, advance and manage the external R&D portfolio of co-investments spanning across pharmaceutical, consumer health and medical devices. אני חושבת שקראתי בעיתון לפני כמה ימים שיש איזה מחקר או פתרון, משהו בתחום הקורונה שג'ונסון וג'ונסון מובילים, אז אני בטוחה שיהיו הרבה דברים שנשמע ממנה בקרוב, אבל היום אנחנו, יצא לנו להכיר את מיכל קצת מקרוב, כאישה, הג'ורני שלה, ובזה אני מעבירה את רשות הדיבור למיכל. אם ש... אפשר, לפני שמתחילים, אני רוצה, אנחנו נתחיל עכשיו לשדר בפייסבוק לייב, אז רק שתהיו מודעות לזה, ואתם מוזמנות לחלוק את זה ולעשות watch party. לכן יש פה הזדמנות להיות יותר אינטראקטיביות, אבל מי שרוצה לשמוע את ההרצאה יכול לראות אותה בפייסבוק. אוקיי, אז בעצם לפייסבוק לייב, יסמין, את צריכה לעשות אותי host, ואני אעשה אותך בתמורה co-host, ותמשיכי את הפרזנטציה של מיכל, שהיא תוכל לדבר על הסלייד שלה. אז רק רגע. כאילו, מי היה מאמין שאני... אולי אני אגיד שלום לכולכן וגם לכולכם, אם יש גברים שהצטרפו אלינו. אני מאוד שמחה וגם די מתרגשת להיות כאן היום ולחלוק איתכם על קצה המזלג כמה הרהורים וסיפורים על החיים המקצועיים שלי, לפי בקשתה של נועה ויסמין ודנה. אז נחכה רגע למצגת, אבל אני בהחלט... יסמין, את יכולה להראות את המצגת? להמשיך עם המצגת? זה לא אצלי, זה ליאת. נכון? אני יכולה מאצלי, סורי. חשבתי שזה אצל ליאת. שנייה אחת. אני לא יכולה, שרסקרין, אני כן יכולה. רות? זה עובד? כן. מה שאני רואה, אני לא רואה את המצגת, אני רואה... המצגת של מיכל לא אצלי, המצגת אצל ליאת, נועה. אוקיי. אז אני אראה את המצגת, הלייבסטרים ייקח קצת כמה זמן, אבל לא נורא, העיקר שאנחנו כאן. זה מוקלט דרך אגב, אז נוכל למי שכרגע יושב בפייסבוק ואומר, אני רוצה לראות גם וזה איפה זה, אנחנו נשדר את ההקלטה הזאת עוד יומיים. רוצה לשלוח לי? רוצה לשלוח את המצגת שאני אראה אותה? כן, אני חושבת שזה עניין של רשות, מי יכל לפתוח אותה, אבל אני יכולה לפתוח אותה, אז אני אעשה את זה. אז אתם רואים את המסך שלי עכשיו, הוא קצת מבולגן, apologies, והנה הפרזנטציה של מיכל. 1, 2, 3, תכף זה עולה. יש לי את זה גם פתוח. אוקיי, מיכל, את רואה? כן, יופי. אז באמת, כמו שאמרתי, אני מאוד מאוד שמחה, אולי תשימי את זה על presentation mode, אז נוכל לראות בגדול. ושוב, אני אתחיל בלהודות לכם שבאתם, ולספר לכם שאני מאוד שמחה לחלוק קצת סיפורים, והנושא הכללי שאני... חושבת שככה מאפיין את המסע שלי, את הקריירה שלי, זה חיבור בין טכנולוגיה ומדע לבין מטרות, אנחנו מסתדרים עם המצגת, מצד מסרות כאן. מסתבר שאני לא מולטיטאסק, אני לא יכולה להראות את הכל בבת אחת. אוקיי, אני חוזרת לפרזנטציה. אני ממש מתנצלת. אנחנו תכף נחזור בזה עוד פעם.
we're not going to stress about the live. Okay, here we go. I'm all yours. אוקיי, מצוין. אז בואו נלך לשקף הבא, ואני אגיד לכם שאני רוצה להתחיל את המסע הזה עם חידה זריזה. סומכת עליכן, שלא יהיה לכם קשה לזהות את הדמות בתמונה, מוזמנות לשלוח את התשובות בצ'אט, ואני אגיד שאם לא פתרתם עד עכשיו, אז אולי כנראה כבר לא תפתרו, אז נעבור לשקף הבא, לתשובה. אני רואה שהבת שלי, שעלתה פה מאמסטרדם, פתרה, יפה מאוד, זוקי. אז אנחנו מצליחים לראות את השקף הבא? אוקיי, מעולה. אז אכן, גל גדות, גאווה ישראלית, והבאתי את גל להיות איתנו היום כדי להזכיר לכולכן שגם אתן Wonder Women באשר אתן, ובמיוחד עכשיו. ועכשיו, למה חידה? אז השקף הבא, בבקשה. אז התחלתי בחידה כי לפתור חידות מכל סוג ומין, רצוי מספרים, תשבצי היגיון, פאזלים, זה הדבר שאני הכי אוהבת בעולם. ואם אפשר לעשות את זה תוך שכשוך במים, רצוי בים התיכון החמים, אהבתי השנייה, אז זה בכלל גן עדן בשבילי. את התמונה הזאת ביקשתי שיצלמו כדי לשלוח לאימא שלי, להודות לה על זה שהיא גוזרת ושומרת לי את התשפיצי היגיון בעברית, שאני כל כך אוהבת, במסירות אינסופית. הכותרת שנתתי לתמונה הזאת זה ההגדרה התשבצית של גן עדן. ובגלל שאימא שלי אוהבת אותי ללא תנאי, אז לא הייתי כל כך מודאגת לגבי השיער המדובלל, שאין משהו מתאים ממנו להיום. אני מקווה שגם אתם תקבלו אותי ככה בתמונה, אני הסתרקתי לכבוד האירוע הזה בלייב, ואתם יכולים לראות אותי קצת יותר מסודרת. אז איך כל זה קשור לקריירה שלי? בשתי מילים, מה שאני עושה כבר הרבה מאוד שנים, בכל התפקידים השונים שלי, זה לפתור חידות. זו מתנה שקיבלתי מעצמי, לא ממש מתוך תכנון אסטרטגי מתוחכם, אבל בפועל זה מה שאני עושה כל יום. והשקף הבא ייתן לנו הזדמנות לשמוע דוגמה של חידה כזאת. כשעבדתי בהרווארד, היה לנו שיתוף פעולה עם איזשהו, עם חברת מזון מאוד מאוד גדולה, אולי חברת המזון הגדולה ביותר באסיה, שעוסקת בגידול, עיבוד והספקה של בשר, ובעיקר לא כשר, בעיקר חזיר ושרימפס. בעלי החברה הגיעו אלינו עם איזושהי בעיה שהטרידה אותם מאוד, הייתה לה עלות כלכלית אדירה, מגפה חיידקית שחזרה כל שנה והמיתה חצי מיבול השרימפ שלהם בחוות הגידול. והאתגר הוא של חברת מזון אסור להשתמש באנטיביוטיקה. אז הם הגיעו אלינו בתקווה שנוכל למצוא פתרון. אז בבדיקה מהירה הסתבר לי שהמחלה הזאת נגרמת על ידי בן דודו של החיידק שאחראי למחלת הקולרה, שהורגת מאות אלפי ילדים בשנה באפריקה. ונזכרתי בחוקר בבית הספר לרפואה, שניסה במשך שנים להשיג מימון ללא הצלחה, לפתח תכשיר פרוביוטי שינטרל את החיידק וימנע את המחלה בילדים. בקיצור רב, חיברנו את חלקי הפאזל הזה, ותוך זמן קצר הוקם אקווריום מפואר לשרימפס במעבדה, ותוך 9 חודשים התחילו בדיקות של פתרון פרוביוטי לבעיית השרימפ. והיופי הגדול ביותר, ואם נועה תוכלי לעבור לשקף הבא, הוא שעם המימון מחברת המזון התאפשרה התקדמות גם לכיוון הפתרון לחולרה ולא רק לשרימפ. מה שמביא אותי לנקודה הבאה לגבי הקריירה שלי, ואם נעבור לשקף הבא, זה נחמד לפתור חידות, אבל לא ממש מספיק. בשבילי צריכה להיות גם מטרה חשובה שהפתרון מסייע לקדם. אני בחרתי להתקדם בקידום ופיתוח של רעיונות, תגליות ופיתוחים בתחום המדע והטכנולוגיה, כדי להביא פתרונות לבעיות בתחום הבריאות. וכאן אתם רואים את אבא שלי, באחת התמונות האחרונות שלו, עם הבת שלי זוהר, שנמצאת איתנו היום מאמסטרדם, שהייתה תינוקת כשהוא נפטר מסרטן. בשבועות האחרונים לחיים שלו הוא התחיל לקבל תרופה ניסיונית, אבל הוא היה כבר חלש מדי וזה לא עזר. זוהר היום בת 20, ואני עדיין מתגעגעת לאבא שלי כל יום.
אבל מה שמחזק את הנחישות שלי לקדם מחקר רפואית הוא לא דווקא האובדן הזה, אלא סיפור הרבה יותר אופטימי. מספר שנים אחרי שאבא שלי נפטר, גיסתי האהובה מאוד, חלתה גם היא בסרטן דומה, אבל אפילו יותר קשה. היא קיבלה את אותו טיפול שאבא שלי לא הספיק לקבל, שעכשיו כבר היה מאושר וזמין והבריאה, ואני מצפה להמשיך להריע לה בקו הסיום של החצי מרתונים שהיא רצה עוד הרבה מאוד שנים. ואני, שלא מאוד אתלטית, אמשיך במסע שלי להביא מדע וטכנולוגיה לעזרת כל החולים, ולהגשמת החלום של העצמה של בריאים גם, כדי לשמור על הבריאות והאושר של כולנו, באמצעים שמשלבים רפואה, ביולוגיה, ביוטכנולוגיה, מכשור, הנדסה רפואית, דאטה וטכנולוגיות מתחום ההייטק שרובכן או רובנו כאן עסוקות וכל מה שמחכה לנו בעתיד שאנחנו אפילו לא יודעים. אז זוהי בעצם הגדרת התפקיד שאני עושה היום. אני עומדת בראש ג'ונסון & ג'ונסון אינוביישן באמת במזרח צפון אמריקה, וזה הגוף שאחראי לשיתופי פעולה עם כל שלושת הסקטורים של ג'ונסון & ג'ונסון, תרופות בסך של כ-40 מיליארד דולר בשנה, מכשור רפואי כ-25, ומוצרים שאתם מוצאים ומשתמשים כמעט כל יום, אני חושבת, ב-CVS או ב-Brain Read או בסופר פארם, כמו טיילנול, כמו בנדייד, כמו הפתרונות של נוטרוג'ינה לאקנה והמסתירי איפור שכמעט כל אישה שאני מכירה מסיימת איתם את הערב, ולא בתקופת הקורונה, אני יודעת שאנחנו לא מתאפות. השקף הבא. אז איך הגעתי לכאן? הרבה אנשים צעירים ששואלים אותי את השאלה הזאת מצפים לקבל את התשובה ש... מתוארת כאן של מסלול מאוד ברור ומסודר, שמתחיל בלימודים בתחום הרלוונטי ומתקדם לינארית או אקספוננציאלית כתלות בכישרון ובמספר הילדים שיש לך. ממש הרזומה המושלם. אבל במקרה שלי, המציאות כללה הרבה סטיות מהמסלול הזה, שקף הבא. במהלך 10 שנות הלימודים שלי לקחתי הפסקה אחרי כל שלב להתלבט. נסעתי בעולם, עבדתי במלצרות, לימדתי פסיכומטרי בבסיסים של צה"ל. בסיומן של 10 שנות לימודים ועבודה בתחום של רפואה וביולוגיה, הבנתי שלא יהיה רפואה ולא יהיה חוקרת, כי אני לא יכולה להתקדם לאורך קו לינארי אחד, ובלי להסתכל אחורה עברתי לתעשיית ההייטק. אחר כך בחזרה לביוטכנולוגיה, ושוב עזבתי משרה של סגן נשיא בחברה שהנפקנו זמן קצר לפני זה, כדי להקים סטארט-אפ בתחום שגיוס הכסף בו הוא כמעט בלתי אפשרי. ועוד תפנית שנתפסה קצת כלא שפויה הייתה חזרה לאקדמיה, שלא בדיוק הייתה במסלול הסטנדרטי. וכמובן, בין ההתנסויות שמחוץ לרזומה המושלם, אני מונה גם את החוויה המאוד ישראלית של צופים וצבא, וגם את האימהות בתור חוויה מאוד מאוד חשובה. השקף הבא מספר לנו בעצם על איך הקונבנציונלי והלא קונבנציונלי סיפקו לי שני סטים של כלים. במסלול המסודר זה חותם את האיכות שבאה עם התארים, הידע המקצועי, ההבנה של התנהלות מקצועית פורמלית ורשת קשרים מקצועיים. בזיגזוגים זה למדתי באמת על החיים, להסתדר בחיים בכל מצב, להסתפק במועט ועדיין לעשות הרבה. למדתי על עבודת צוות, על טיפול באנשים, פיתחתי תיאבון לשינוי מתמיד ומשיכה למצבים של חוסר ודאות, וגם למדתי להיות נדיבה ומקבלת ואת היתרונות של צניעות. הסט הראשון הפך אותי לאשת מקצוע, והסט השני נתן לי הזדמנות לפתח את הסגנון מנהיגות שאני שלמה איתו, ושמתאים לסביבה המיוחדת של חדשנות ויזמות. השקף הבא. אני חושבת שעל זה דיברתי כבר, אז השקף הבא. דרך המסלול הזה גם הבנתי מה חשוב לי, וסרטטתי לעצמי איזושהי נוסחה שעובדת בשבילי, שבמרכזה נמצא הרצון לעשות משהו חשוב,
לרצות את הסקרנות שלי והאנרגיה שבאה מהשילוב של השניים, שמקימה אותי בבוקר בהמון אהבה לעשות את מה שאני עושה, גם כשאני הולכת לישון מאוד מאוחר. ומסביב יש את המאפיינים של הסביבה שבה אני מעדיפה לעבוד, ושאני חושבת שיש לי סיכוי להצליח בה. אני צריכה פלטפורמה גדולה, עם הרבה מאוד כדורים שמתעופפים באוויר בכל רגע. חשוב לי שיהיה במקום שאני נמצאת בו, שיהיו סטנדרטים קבועים מאוד של מצוינות. חשובה לי הערכיות, שיתוף פעולה וגם אוטונומיה לעצמי. וגם הרגשה של השתייכות וגאווה, שזה משהו גם, אני חושבת, מאוד ישראלי, שמתחיל בצופים וממשיך בשאר החיים שלנו. אז זאת כמובן הנוסחה הפרטית שלי, וכל אחת מאיתנו יש לה דברים שחשובים לה ומתאימים לאופי שלה ולנסיבות החיים שלה, אבל אני מקווה שמתוך התבוננות בנוסחה שלי, אולי היא תימצא שימושית גם לכן, ו... הרעיון הזה של לייצר מסגרת כזאת, כשאתם חושבות על הבחירות וההחלטות הבאות שלכם לגבי הקריירה שלכם. השקף הבא. בסופו של דבר, המסלול שלי הביא אותי להתנסות במספר באמת רחב של תחומים, ובג'ונסון אנד ג'ונסון יש לי הזדמנות לרתום את הידע הרחב הזה ולהשפיע על האופן שבו אנחנו מטפלים במחלות, ולשנות אולי את התמונה והגישה לנצח. אז אני אשמח לחלוק איתכם פרויקט שמדגים את זה בתחום של סרטן, שקרוב כל כך לליבי, כמו שאמרתי קודם. השקף הבא מדבר על סרטן ריאות. אז סרטן ריאות הוא הרוצח הכי גדול מבין הסרטנים, רוב החולים מאובחנים מאוחר מדי, ובעולם החדש שבו יש שילוב של טכנולוגיות מטק וטכנולוגיות שמגיעות ממכשור רפואי ומביולוגיה, יש לנו סיכוי בעצם לייצר איזשהו מסלול שמתאר את המחלה הזאת ממצב של בריא ועד מצב של המחלה כמו שמאבחנים אותה היום, ולדמיין עולם ללא סרטן ריאות. והמטרה שלנו היא בעצם להכחיד את סרטן הריאות מהעולם, תוך שימוש בכל אחד מסוגי הטכנולוגיות האלה, מאפליקציות דיגיטליות מתוחכמות שעוזרות לאנשים להפסיק לעשן או מונעות מהם לעשן, לרובוט דיגיטלי שמאפשר לנו לחדור לריאות ולאבחן מוקדם לפני שבעצם מתחיל הסרטן, וכמו שנעשה בקולונוסקופיה, ופשוט לחסל את המוקדים המוקדמים הפריסרטניים, ועד לתרופות שיכולות למנוע התפתחות סרטן באנשים בסיכון. זה חלום מדהים ויחידה מסובכת מאוד, ואנחנו עובדים מאוד מאוד במרץ ובשאפתנות כדי לנסות להביא את החלום הזה למציאות. השקף הבא, עוד יחידה שאנחנו עכשיו עסוקים בפתרון שלה, זה באמת נושא הקורונה. אז מבחינתי, באופן אישי, אני חושבת שקורונה היא יחידה מדהימה, כי כמו שאנחנו רואים, המחלה הזאת, הווירוס הזה נע בין לא לעשות שום דבר לאנשים שנשארים בלתי סימפטומטיים, לבין להרוג מאוד מהר אנשים צעירים שלא נראה שיש להם שום בעיה יום, ואנחנו לא מבינים איך זה קורה, וזה משהו שככה במקביל להתקדמות כדי לפתור את הבעיה, אנחנו ננסה לפתור אותו בינתיים. כמו שאמרה נועה קודם, ג'ונסון אנד ג'ונסון עסוקה בפיתוח של חיסון, בפיתוח של טיפולים שאולי יעזרו למניעת ההידרדרות המהירה של המחלה, ובמקביל לזה אנחנו גם עסוקים מאוד להמשיך את הפעילות היומיומית שלנו בלספק תרופות ומכשור רפואי מצילי חיים תחת תנאים מאוד מסובכים שמונעים מאיתנו עבודה רגילה במעבדות ובמפעלי הייצור. זה זמן מרתק, זה זמן מסובך, ובהחלט
כשאמרתי שאני קמה בבוקר בהתרגשות, אז עכשיו יש לי בעצם מטרה משולשת. הראשונה היא להמשיך לעשות מה שאנחנו עושים כל יום, השנייה היא לתמוך בכל המאמץ של קורונה, והשלישית היא עוד היא גם משהו שאני חושבת שיהיה קרוב ללבכן, זה לתמוך גם בקהילת הסטארט-אפים שאנחנו עובדים איתם מאוד צמוד, שנאבקת, שחלק ממנה נאבקת על חייה, במיוחד בתחום של ביוטכנולוגיה, שבה ניסויים קליניים נעצרים, והיכולת לעבוד במעבדות היא בלתי אפשרית היום, אז זה משהו שאנחנו גם עוסקים בו בצורה אינטנסיבית. והשקף הבא, שהוא מוקדש לכולכן באהבה גדולה, נועד להגיד שבלי טק אנחנו לא נוכל לעשות את כל זה. דיברתי הרבה על ההתמקדות שלי בתחום הבריאות, ואכן המחקר הרפואי והביו-רפואי חשוב מאוד, אבל שום דבר ממה שאנחנו עושים היום, לא בקורונה ולא בשום מקום אחר, לא היינו יכולים לעשות בלי הפיתוחים הטכנולוגיים, וספציפי דיברתי על המשכיות של הספקת תרופות, כל מערך הייצור שלנו, כל מערך ההפצה שלנו, כל היכולת שלנו לדעת איזה חולים צריכים ולאן להגיע, הכל נסמך על טכנולוגיות שבאות מהפיתוחים שלכן, שלנו. היכולת בקורונה להתחיל להתגבר, להבין את האפידמיולוגיה, להבין איך מתפשטת המגפה כמובן, המשכיות של הטיפול הרפואי והמשכיות של הניסויים הקליניים שאנחנו עושים, כולל אלה שאנחנו נעשה בשביל לפתח את החיסון והטיפולים. כולם היום מסתמכים יותר ויותר על היכולת לטפל מרחוק ולעשות אבחון וניטור מרחוק של חולים, גם בנושא גם במהלך הניסויים הקליניים. ואחרון אחרון, ההמשכיות של היום-יום העסקי שלנו, שאנחנו יכולים להמשיך לנהל את כל הדבר הזה מזום, מהבית, ולעשות את זה בלי להוריד פרודוקטיביות אפילו בסנטימטר. אז באמת תודה לכולכן שאתן עסוקות יום-יום בפיתוח של פתרונות שהופכים את הדבר הזה לאפשרי. ולשקף הבא והאחרון, אז אני פרסתי לפניכם קצת טעימה מהמסלול שלי, מאיך אני מסתכלת עליו, ואני מקווה שנתתי קצת השראה וכמה כלים ומסגרות למחשבה על המסלול שלכן. אני מקווה שכמוני גם אתן תמצאו, אם לא מצאתם עד היום, את הנוסחה המנצחת. ומה שרציתי להגיד לסיום זה שתמיד כדאי לזכור שלרוב הדרך מעניינת לא פחות מהיעד הסופי. אז במחשבה כזאת, אני אודה לכן על ההקשבה ואשמח לענות על שאלות. אני רואה פה שאלה בצ'אט, מעניינת, האם החדשנות תחת גוף מסחרי צריכה להיות רווחית? ומה זה אומר לגבי תרופות לא רווחיות, כמו חיסון לקורונה? שאלה נהדרת לענות עליה, תודה. שאלה מוזמנת כמעט. החיסון שלנו לקורונה, אנחנו יוצאים לדרך בהצהרה שהוא יהיה בעצם ללא מטרת רווח. אבל אנחנו רק יכולים לעשות את זה מפני שיש לנו מוצרים אחרים שבהם אנחנו מרוויחים. אז התשובה היא שכל מי שעוסק בתחום של בריאות צריך להיות בעצם מונע על ידי שיקולים שהם שיקולים מוסריים ושיקולים אידיאליסטיים. וג'ונסון אנד ג'ונסון היא אכן נסמכת על אני מאמין שהוא מפרט בצורה מאוד מסודרת את סדרי עדיפויות, החולים ראשונים, הרופאים, האחיות, ההורים שאנחנו משרתים, אחר כך העובדים, אחר כך הקהילות שאנחנו נועדנו לשרת ברחבי העולם, ובפסקה הרביעית כתוב, אם נעשה את כל זה, אז בעלי המניות שלנו יזכו לרווח. אז אני חושבת שההגדרה הזאת היא הגדרה טובה, אנחנו צריכים להשקיע בטכנולוגיות, אנחנו צריכים להצליח בעסקים שלנו, כדי שגם נוכל לעשות טוב לעולם, והשניים הולכים יד ביד.
אני חושבת שנגמר לנו הזמן, וגם ספרה כאן מוכנה. תודה רבה, היה מעניין מאוד. תודה רבה רבה רבה, מיכל. אם יש למישהי עוד שאלות, אני מזמינה אתכם לכתוב אחר כך בקבוצה שלנו בפייסבוק, או על הפיד, ומיכל תנסה לענות אם היא תוכל. בשמחה רבה, תודה רבה. נועה? תודה, okay. מיכל. אז ליה, תעלי לנו את הסלייד. אוקיי. עוד אישה מדהימה, מדהימה, שיצאה לי. רק כולם נשים את עצמכם באשטק, אם אתם יכולים. יצא לי להכיר דווקא את ספרה ממש ערב הפריצה של ה-COVID-19. ספרה הייתה האנורי בגלה של בית ספר אדרסון בלס וגאס, ועשתה כפר סייט שאט עם דוקטור מרים אדרסון, היה פשוט מרתק. וממש אני חושבת למחרת כולנו הוא שם אותנו בעוצר, אבל הספקנו לרקוד קצת הורה, ולהתחבק ולהתנשק וכל זה, אבל בעצם ספרה היא אישה עם המון המון סיפורים. מעניין אותי מאוד במה היא תתרכז היום. למי שבמקרה לא יודע, ספרה היא בעצם ה-Chief Executive Officer של Oracle Corporation מ-2014, she's a member of the boards of directors since 2001, previously served as president of Oracle, has also served as the company chief financial officer. Prior to being the president, Katz held various other positions, and she currently serves also as director of the Walt Disney Company and previously served as director of HSBC Holdings. She יושבת בעוד הרבה boards, אני יודעת שהיא גם עוזרת כרגע לממשל להבין איך מתמודדים עם כיוון ה-COVID-19. יש לה באמת הרבה סיפורים, כל דקה שאני אדבר תהיה מיותרת. הכבוד לי להציג את ספרה כץ. שלום, ערב טוב לכולכם. אני מעדיפה לדבר באנגלית, אוקיי? If you don't mind, I'm going to speak in English. I'm sure you mostly understand me. That way I don't embarrass myself here too badly. So I left Israel right after the Six-Day War, right after my dad was released from the military, and we came to the United States for 1 year. And we thought we'd be going back. We left our apartment and everything and most of my toys. And as it turned out, more than 50 years later, 53 years later, I'm still here in the United States, but I do get to go to Israel. And I think your heart is for sure with Israel. You know, I see everything, I follow everything that you do, and your heart is definitely still there. I want to welcome you to this is like first National Israeli American Women in Tech Summit. ICON collaborating with the IAC, so we have women from all over the US and also from Israel. We spent the last hour together and we're excited to have you with us now, so thank you for coming from home. Of course, my pleasure. So my first question is for you, how is this sheltered place situation finding you? How do you manage Oracle from home? Do you stay home? Yeah, well, I stay home, and it's funny because when we first decided because Santa Clara County, where we are, San Mateo and Santa Clara County, were some of the earliest hotspots, in fact. It was something in Washington State and then us. And so we first told our employees that they could work from home if they wanted to. And we did that for a couple of weeks. And then we said, everybody around the world, which is about 140,000 employees worldwide, we mandated it. We said, everyone is working from home from now on. And at first, I thought, you know, and Larry Ellison, who I work with every day, you know, work from home means work. And what we figured out is work from home means work harder, because there are barely any weekends, and every minute you're basically reachable. You're never on a plane, you're never in a car, you're either on a Zoom meeting. You're pretty much working all the time. So
I'm actually looking forward to going back to work to get some rest. I'm exhausted right now. So we're doing great. We're very, you know, working from home for a big tech company like us is not that hard. Do you think there's a decrease in productivity of the people, or? It depends what they do. We've actually seen, as far as our most technical people, the people who actually write code all the time, they are more productive. They're between 7 and 15% more productive as measured by code check-ins and things like that. Our customer, like I just got off the phone with one of our large customers, and you know, we had a long meeting and we covered a lot, and I think it was actually very productive. I'm not sure it completely replaces sitting face to face in London talking to each other, but it's this whole period has allowed us to build some pretty good relationships, because many, you know, our customers, some are doing very, very well and some are really struggling. And so this is a very important time to, if you can, to really come in and support your customers. And I think you build relationships that you otherwise, you know, wouldn't have necessarily had but for the crisis. What do you think is going to happen? How's the world going to, I mean, the tech world is going to look like after the crisis? Well, I think that this, listen, it's going to take a while, right? The we're going to be out of our homes soon. That in the, depending where you are, things are starting to open up. Obviously, I'm watching what's going on in Israel very carefully. But things are going to start to open. We have to remember, the reason we flattened the curve was entirely so hospitals wouldn't get overwhelmed. As you know, the hospitals around here are empty. Empty. Okay, there may be half a dozen patients, a dozen patients, not hundreds of COVID patients. So it is flat in different places. The tech company, this is teaching some of our customers that they need to be techier, not less techy, that they need to move to the cloud, they need to adopt the newest technologies. For us, working out of our homes, other than a few countries, it took us a little while in India, in parts of India, because of internet access. But generally, we moved almost overnight, and in collaboration with Zoom, who we're using now, you know, we raised their capabilities immensely because they came to our cloud and all of that. Companies who can raise their capacity or lower it, depending on how business is, and that's all powered by technology, are going to do well. Also, this has been a huge shot in the arm in the biotech pharma side. We are running a few hundred clinical trials from around the world, all in the cloud, and the Israeli companies are leading the effort. I mean, America and Israel are completely partnered up in this technology area, and are going to be the shining lights. Israel and the United States are going to solve this. You spoke about, companies are going to be techier and understand the importance and the importance of biotechnology and everything related to health. So, and you also said your programmers are more effective now. Do you think, do you see a world where, they stay home? Part of people, stay home all the time? Well, it's interesting you say that, because not only my programmers, but even my salespeople are starting to say things like, I can do a lot more work from home, and then I'll go visit customers every once in a while, which for someone like me who owns, you know, at Oracle, we own millions of square feet around the world. We either own it or rent it. And we're starting to think, maybe I don't need so many sites. People can just work from home. Even our people that work in what are called hubs,
they're being very productive. As long as they're managed correctly, they are being very productive, even working from home. So I think this is going to have an impact on the commercial real estate business for big companies, because people are very productive at home, even taking into account that many of them have small children who aren't at school because all the schools are closed. So imagine if the kids go to school. Exactly. Imagine the house would be empty. They could actually work even more. So I think this is going to change some things. We spoke before about each of the women in the meeting spoke about things they were surprised to discover about themselves in the past 5 weeks. I think what I shared is, one, that I can be on time, but two, how much I enjoy actually working from home. I thought of myself as like someone who needs the world, but I don't know if I want that anymore. I really enjoy that. I work a lot with Israeli startups, and they're all now buffled with marketing. They used to go to conferences, they used to see their clients. When you're not Oracle, that have this big, customer base, what kind of advice can you give early stage startups about the marketing at this stage, at this time? Well, I think this is, you know, the big trick is to stay above the noise, right? To have an offering that is very, very compelling. And if you have a marketing effort that is, you know, what we used to call mass customized, that is very data informed, the more you know about your potential prospects and can actually target them with the kind of offering that makes sense to them, the better you're going to do. And now, I mean, in large, there are a lot of cloud offerings that, you know, including ours, but others, that allow you to use data much better, so that you can target, instead of, standing in a booth at a trade show with a bowl of candy in front of you, hoping people will come, you really leverage the digital marketing era to really convert those. I for us, as much as Oracle's a known name, we have another business where we market to small business called NetSuite. And even though they do some brand awareness like radio and television, you know, most of their marketing is online, very targeted, and they very carefully manage where they're putting their effort. And they do, their entire selling process is entirely online. And that is much, much cheaper. And there's a lot of self-service and self-selection and really using AI to qualify leads. So you, as small businesses, you really can't afford to spend a lot of time on folks who aren't necessarily appropriate for you to spend resources on. I see a question here from Lydia from Cleveland, Ohio, and actually it brings a new topic that I wanted to ask. I want to ask mergers and acquisitions. You know, there are many companies that are in distress now, small startups that are in distress. Prices are low. Do you feel like shopping? Yeah, I think we will do some shopping. There's no question that, some companies, in almost every single downturn, Oracle decides this is a good time to buy. Most folks like to buy when everybody's buying. I like to buy when people are selling. And, you know, we sit on over $40 billion in cash at Oracle. And so we're in a position to acquire pieces of technology and companies that fit in appropriately for us. We're price sensitive. But we're also very realistic about what technology we need and what technology we'll just build ourselves. It's got to be the right thing. But as a general matter, we buy at least a company a month. Is it the same now with the crisis, or do you want to wait? Yeah, same. No, we don't want to wait.
we know our opportunity. For us, this is a great time. We're going to pick up some very good technical people. We're going to be able to, this is ultimately, I mean, we know what our opportunity is. We have a very, very big product line. We're very new in the infrastructure cloud side. We now have some amazing references. So we know this is going to play out. When other companies are, and by the way, I will tell you, during the crisis, we made the decision a while ago that we would not be letting go of people until this, you know, because we have a process where we reorganize or we reduce just the bottom 5% or whatever is our regular process in these different groups. And that would have already been executing during this period right now. We decided not to do that, to just hold off because this is not a good time to add crisis into people's. I think it's incredible. And, you know, we can, as I told you, we can afford it. So we're just going to just sit on this. And as things open up, you know, we'll relook at that. But it is enough. But because a lot of other companies are laying off thousands of people, this is an excellent time for us to get some of the best people. And that has always been. So best companies, best people are becoming available at reasonable prices. I'll ask you a personal question. I also invite those, you know, the women on the Zoom, you can type in the chat your questions and I can ask them for you. I'm like amazed by the speed. I love this. Every time I interview an amazing woman, it's like so efficient. And actually, this is about my questions about efficiency. So you do so many things. You're on so many boards. I'm always really excited about the Disney part. The little girl in me, I'm imagining the board meetings, which is probably not like I'm imagining like a character stepping in. So sometimes it is. I mean, one of the great things about being on the Walt Disney Company board is that you never have to wait in line for a ride again, okay? we get someone, they walk us through, and I did get to see both Star Wars lands before they opened. So I have to say, after being on the board of a big bank for 8 years during the financial crisis, the Walt Disney Company is a pretty fun board, and I have really amazing people on it, you know, way more amazing than me, including the Mary Barra, the head of General Motors, and Mark Parker, the head of now the executive chairman of Nike, and, you know, we have a really amazing. How do you do it all? How do you manage to do everything and come talk to us? No, well, you are a high priority. You know, first of all, I'm an enormous fan of your mother's. So starting there, and you too. So, you know, you have the greatest family. So I'm always going to have time for you, no matter what. And it's fun for me. I've been sitting in this chair since like, how many hours? Well, 5 straight hours, basically. And this is the highlight of my day. Aww. Seeing all of you ladies from around the world is fantastic. I mean, I wish there was something like this in the days when I was, you know, moving up in my career. So it's a pleasure. It's a pleasure to be with you all, frankly. Well, but how do you manage to do everything? You know what? I have a very supportive family, and I have to tell you, Yasmin, I have been so fortunate in my life. It is almost impossible to even imagine that, you know, and you know my story coming as a little girl, not knowing any English in the United States. And, you know, my parents are Holocaust survivors. So to be where I am is so incredible that I get it. I mean, I get it every day. I think to myself, wow, how lucky have I been? And
you know, I'm married, I have two sons, 24 and 26. It just, you know, my dad is still living, which is wonderful. I lost my mom quite a few years ago from breast cancer. Oh, just horrible. But the truth is, other than that, there's not been, you know, a bad moment. And these crises, I mean, you have to understand, this COVID crisis is crazy, but I lost 8 employees in 9/11 also, and had to call their families and, you know, write the eulogies at their funerals. And this is just a tough and difficult time, and we will get out, all of us will get through it stronger. And this is a tragic period, but, you know, we're all strong and we'll be okay. And so we'll just be very happy to be back to, as they say, back to normal. I think we're gonna all appreciate normal a lot more than we did before. So I got a question here from Yael about Disney. I mean, I guess Disney is less positioned to face this crisis as well as Oracle does. Right. The parks, the cruises, I know they have other businesses. What do you think is going to happen to Disney? Well, you know, the difference is they're the Walt Disney Company, okay? They are, this is hard. I mean, this is not fun. They have 4 cruise ships. They're all sitting in dock. They, you know, they have 6 theme parks. They're all closed. They have ESPN, which is fantastic when they're sports. But as my sons and husband remind me, there's no sports. In fact, the most exciting thing going on is a documentary about Michael Jordan from a couple nights ago. And tonight is the NFL draft, okay? That's it. That's the most sports. So you don't want to be at ESPN these days. But you know what? This isn't forever. And when this ends, one of the most exciting moments will be for families who save up to go to Walt Disney World or Paris Disney or Disneyland. And they're still Disney. And yes, they do benefit from having Disney Plus, that's for sure. And they'll be through it, and all of these things will be back. And you know, the benefit they have is they're Disney and no one else is. And if my children growing up are any indication, where they had, like, I don't know, 50 of those little dolls, and they would arrange them on the sofa, and they would refer to them as the guys, Daisy, Daffy, Mickey, Minnie, and the gang, I don't think that's going away. I promised you I'll let you go by 12:20, so I'm going to ask a last question, unless you have more time and stay with us longer, from Noga. Noga is asking, you know, she's dealing with young kids that are being homeschooled now, and she's having, you know, her productivity is challenging. She wanted to know, do you see difference in productivity between your male and female employees, and do you think, how do you think this will impact women in the workforce? So, listen, I've always known the truth, which is that women work harder, okay? Which of you disagree with that? None of you. Women work harder. The level required from women is always, not only do they have to be as good as the men, but they have to be better to get further. That is still the facts. And yet, they're the ones often making dinner, picking up the kid if they're sick. This is hard. I watched my mother, who was really, talk about a woman of valor, you know, Esha Kyle, really, really worked hard, finished college and master's and all that, was speech pathologist in the public schools, so worked every single day, and yet made the dinner, got us, you know, took us clothes shopping, and clean the house, I mean, the whole thing. And you know what? I'm hoping there's going to be a time where women can just be as good to get as far. I don't think we're there yet,
I think that it's really important for all you women, many of you are quite senior and have the capability to bring as many women with you as you possibly can. I think women are getting through this crisis amazingly. Are they getting up earlier? Are they working later? You bet they are, okay? You bet they are. And they're still making dinner most of the time and the laundry. So I know my management team. I've got a lot of women in my management team and they're amazing. And the reality is that when you get older like me, you have less of those everyday obligations to the children. Though I would like to point out that I cook for both my sons every weekend and I put them in little plastic containers for them to take to their houses. Okay, I'm just telling you that. What's their favorite? What do they take? What do they like? What do they take? So both of them eat a lot of quinoa. So I make chicken with quinoa and onions and mushrooms. Make that to both of them. Each one has their own. One has chili also. The other one's chicken with broccoli. I mean, these kids, they don't want a lot of pasta and sun-dried tomatoes and chicken, turkey burgers, whatever they need, I'm here. And even in my job, and the reason I do it, and I explain it to them, because both my sons tell me they don't need me to do that anymore, I try to explain to them that nowhere else are they going to get that much love in little containers as I put in their food. And so it's my chance to treat 24 and 26-year-olds like they're basically 8 and 10. So I'm gonna leave you guys at this point, if that's okay, so I don't overwhelm totally take up all your time. It was amazing, Safa. Thank you. We call this serious inspiration, and I see all the comments. Everybody's very inspired. So thank you so much for being here with us today. Thank you. Thank you, Yasmeen.